שלום נעמי. שלום וברכה. מה, אנחנו נמצאות כאן במטולה. על הגבול. על הגבול, ממש על הגבול. טוב, זה לא חדש שקר לך. עכשיו קיץ ואני קופאת מקור. עכשיו קיץ ונעמי קופאת מקור, ואנחנו נמצאים על הגבול. הנה מאחורי נעמי הגבול, כתוב עצור גבול לפניך. נעמי, מה את רוצה להגיד לנו? שאני... אז לא נעבור הפעם, כי עברת פעם גבול, נכון? בתור מה עברת גבול? שהייתי שבויה. טוב. הרגעים ירדן היה. אוקיי. טוב. זהו? מקסים. כן. נורא יפה כאן. יפה וקר. קר לי, קר. ועכשיו איזה חודש? מאי. סוף אמצע מאי. וואי, אני לא בטוחה ששומעים אותך, כי יש רוח נורא חזקה. לא חשוב. אז טוב, אז כאן סיימנו. כן. להתראות בי"א באדר, בתל חי. תל חי, כן. טוב, גמרנו, בואי. בואי, לך אל הגבול. עצור גבול לפניך. אז גם השאר פתוח, אני לא מבינה. אולי הגבול הוא לא ממש פה, אלא קצת אחר כך. אבל למה השאר פתוח? אין אף אחד פה. שטח צבאי סגור, ואני ממושמעת. אני לא עוברת את הגבול. אף גבול את לא עוברת? אני משתדלת. יש גבולות שאת כן עוברת? יש גבולות. איזה? גלונות. טוב. שלא יתפסו אותי. שלא יתפסו אותך? כבר אף אחד לא יתפוס אותך. אבל העצים האלה נהדרים, צריך לצלם אותם, תקנה. את צולמת בינותם. והבוטקה הזו, אבל היא סגורה. איך זה אין שומר כאן? הם יודעים שאת לא תעברי את הגבול. הנה הבוטקה. לא, הנה. והנה הבוטקה, אין אף אחד בבוטקה. אף אחד. לא,